אהלן, זה אנו לקחת, אני כבר לא בעזה, אני כבר לא בחדשות שידור ישיר בגלל שאני לא עובדת אצל שום חום ארס, וסוב לא בשום אל שקירה ולא ג'זירה, ואל מזויפור נינה כלום אני לקחתי טרמפים עם החטיפים, חזרו לישראל, אני גם חזרתי, אמרתי אני רוצה את מזלי במדינה זה דמוקרטיה, אבל הבנתי זה דמו פחיה, הדמוקרטיה פה זה בתוך הפח, אני הבנתי שאין פה שום בית משפט עליון, יש פה שעה מטורללת זה גנבת בבית גנבות עליון, וזה קוראים לה אסתר חיות בגלל שמתנהגת כמו חיות מטורפות. אומרים לה תלכי הבית בא באסתר, את לא טובה פה בשביל להיות בבית גנבות עליון ואז היא מתחילה לגנוב לעצמה את החוקים הימין ועל שמאל בעיקר היא גונבת בשביל השמאל את החוקים מהימין אז חבל מאוד אני רוצה להגיד לכם איך תקרא לאישה כזאת אני חשבתי יש אנשים כאלה רק בעזה הבנתי יש אנשים כאלה גם במדינת ישראל אני חשבתי סיימתי עם אחום אריס שאף אחד לא יעשה לי מתחת לעצמך שום RPG אני חשבתי שזהו כבר לא יכולים לרצוח אותי החיים שלי כמו שעשו לחברה שלי בזיה שהיא חוזרת מאוחר מהקנר או משהו כזה אני חשבתי שפה יש רק אה, תעצומה נשית אבל אני הבנתי שפה נשים חיים מטורללות במיוחד בבית גניבות עליון אני אומרת איך תקרא לאישה כזאת תרשום לי פה בתגובה אני ככה רוצה את המילה הנכונה לקרוא גם לאישה הזאת מאבד מטורללות של הגנבות העליון ואני רוצה גם תגיד לי איך תקרא לנשות האו"ם תגיד לי איך תקרא גם לנשים מהצלב האדום זה נשים לא מביאות שום תרופות לחטיפים בעזה נמצאים חולים כבר אה, הרבה מאוד ימים ולילות איך תקרא לנשים האלה תרשום לי פה בתגובות ואני תגיד לכם שאני אני עצוב מאוד על המצב הזה במדינת ישראל חשבתי אני אתחיל פה חיים חדשים תעצומה נשית אני רואה אני צריכה לעשות כל תעצומה נשית לבד בגלל המצב הזה זה בבית גנבות עליון אז אני עושה לכם את השיר החדש יש לי שיר אחיות אני תגיד לכם את המילה איך תקרא לנשים האלה המתורלות בבית גנבות עליון שגורבות את כל החוקים במדינה אתם תכתוב לי בתגובה איך תקרא לנשים כאלה ותחפשו את השיר שלי החדש בספוטיפיי זה קוראים לשיר אחיות ביי